רוצה, אוקיי? אז אני אומר, פוליטית, לפני הבחירות, כאילו, זה קשה. אבל בחודשיים האלה, אתה לא יודע מה רוצה לעשות אורי אריאל לפני שהסתיים. הוא סגר את כל המקולות של אנשים. הוא רוצה לשבור את גב הגמל לפני שיצא בחודשיים. זאת אומרת, ההגשה שלכם זה שבחודשים האלה, דווקא עכשיו, כאילו, הם מכבידים דווקא. מכבידים, ואני מבקשים אותי לישיבה, זה כבר תקופה, אני לא דוחה את הישיבות שלהם. אבל אני מאמין שאם לא נהיה חזקים, ואנשים לא יצביעו כולם, ונוריד את השקע, הפוליטיקה השקרנית הזאת כביכול, כולם מושחתים, כולם זה. אז אנחנו נמשיך יותר גרוע, נכון? בכל זה, עם כל הכאב ועם כל הבלגן, אנחנו נמשיך לחיות. בסדר. עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. מה קורה עם מערכת החינוך? גנים יש לכם פה? יש לנו גנים, כן. כמה גנים? יש לנו 3 גנים. לכמה ילדים בגילים של הגן? עכשיו חדש, עדיין לא בתחו, התחילו הגיל הרך. אה, זה ממש חדש? כן. שלושתם? זה חדש, כן. אז כמה בערך לכל גן? זה מפוזר טוב מבחינת הפיזור הגנים, שלא יהיה מקומות שצריך ללכת הרבה כדי להגיע לגן? לכולם צריך הסעה. מה? לכולם צריך הסעה? עכשיו אני אומר להם, תפתח את היישוב, אם אתה רוצה את היישוב, בן אדם שיש לו כסף, בן אדם שעובד, צעירים שרוצים לבנות, תן לו לבנות, לא, תביא את המשפחה, תביא את היישוב, תביא את כולם. הוא רוצה להפוך אותנו תוך 24 שעות לאנשים ש... להפוך אותם ליישוב עירוני, במקום נידח כזה, בלי מקורות פרנסה, בלי בנקים, בלי שום דבר. אנשים יאכלו אחד את השני. ודאי. זה יהיה יותר גרוע מכל יישוב אחר במדינה. אם ישימו אותנו בלי תוכנית. אני אומר, תפתח את אזור התעשייה. לפני כמה שנים אמרו, רוצים לפתח, חריעה לא. עכשיו, שיש אנשים גרים באזור התעשייה, אמרו, בת אדמה, לפני השנה הזאת. בואו נלך לאנשים האלה שגרים, ונגיד להם, אנחנו רוצים להשתמש את המקום, אזור התעשייה. יביאו להם את צווי הריסה. יכול, איך אתה רוצה לעבור עכשיו משם, אתה לא עבור עם הסדרה. זה לא הכוונה של לפתח את אזור התעשייה, זה הכוונה בשביל... להזיז אותו. להזיז את האנשים ולהזיז את המתחולות. איפה אזור התעשייה? איזה מקום? ביציאה, מפה. ביציאה? כן. יש שם כבר משהו, או שזה כל איזה זה רק בתכנון? יש שם רק הצריפים וה... עוד לא ממש יש שם תעשייה, או משהו. גם אצלכם סגרו את המקולת, או מה שהיה? כן, סוגרים, סוגרים. אתה משתמש בשטח מדינה למסחר.